זה... יום ראשון נפתח השער ואנחנו מקיפות, כל הפנימיה יודעת שאנחנו משוגעות. קחו ממנו טיפ רגע ותורידו את הראש, שהשמיניסטית בשורה תתנו מקום תתנו כבוד. אתם חושבות כל היום איך לשאוף ולשאוף לזה, והחמשושית כל הלילה רק אוכלת תסביכים על זה, רק תיזהרו לא להיכנס לדיכאון מזה, סיימו כבר את השורה כי אין את כל היום לזה. מחתרה שהזמנים טיפה צפופים, וצריך גם להכניס סיירות עבודה ולימודים. מזל שיש את אור, קד שלא תחזור, תרימו ציפיות כי יש רמה. תקשיבי לי נשמה, כן אנחנו השמינים, מעריך אותך חצאית, לא מדברות בלועזית, חטא דריאלה נולדתי עם מזמרה, ככה מחדר לידה, הייתי אפילו במיטה לוקחת אותה לספה. מירב כל הצוות כבר הפנים שאנחנו שותפות, הדור הבא מסננות אם יש פזם אז יש זכויות. הפנימיה שלי מתפרקת, יום חשמל, יום פחות, שמה בוקסה ורוקדת, כל היום עושה שטויות, כל היום איך לשאוף ולשאוף לזה, החמשושית כל הלילה רק אוכלת תסביכים על זה, רק תיזהרו לא להיכנס לדיכאון מזה, סיימו כבר את השורה כי אין את כל היום לזה. אתם בכלל לא אשמות, לא, כל אחד נולד עם כאלו מעלות, אבל לא להתייאש, בלב שלי יש אש. הנה מספר לתרומה, כן אנחנו השמינים, נעריך אותך חצאית, לא מדברות לא בלועזית, חטא דריאלה כן אנחנו השמינים, ברוך בינמי בראשית, קבלו עכשיו ריקוד שמיני. שורו הביטום הגדול היום הזה, שוקדת בחזה והמחרשה. השמינית! שמינית חיה! היידה קוסקוס בשלישית! איזה נהדר! תגיד! אין שבתות אולפן. אין לנו את זה. יפעת יגן!